אני אשמח להראות לכם את המטבח שלי, אם אתם באמת רוצים לראות. אז המטבח שלנו, וזה בעצם גם המקלחת שלנו, סליחה על הבלגן, יש לי אפשרות לעשות כלים רק כשהילד מתקלח, כי אחרת אין לי מי שישגיח עליו. אז אנחנו שוטפים כלים, מוציאים כלים, מכינים בקבוקים, מקלחים כאן. מתי את נשברת? בלילה, כשהם נרדמים. אבל... לצמד המילים חיים במלון יש משמעות אחרת לגמרי כשאתה נמצא שם על תקן מפונה מהבית שלך. רק שיעזרו לנו, שלא אי אפשר להמשיך ככה. אי אפשר. חייבים למצוא פתרון אחר. מלון זה טוב לשבוע, שבועיים, חודש. אנחנו 3 חודשים. הילדים כבר לא עומדים בזה. הילדים מאבדים כיוון. זה החדר. כן. פה אנחנו ישנים, מתבגר אחד, מתבגר שני. זה החדר. זה הבית? זה הבית. כבר חודשיים. סיגל וזאב, הורים לשניים, תושבי קיבוץ מנרה על גבול לבנון. בהנחיית המועצה האזורית גליל עליון, הם נתבקשו להתפנות עם שאר תושבי הקיבוץ כבר בבוקר 8 באוקטובר. זה לא חופשה במלון. כשחולים כולם ביחד, והיינו חולים, אין פה פרטיות. מבחינתנו, אם אנחנו רוצים לדבר או לסגור עניינים, אז אנחנו צריכים לצאת החוצה. מה הכי מפריע? האח הקטן. איך ידעתי שהוא יעשה את זה? מה הכי חסר? הקהילה, הבית, הנוף. הכל. כל השגרה, אנחנו בחר... סליחה, אני שמרתי את זה המון זמן. אנחנו בחרנו לחיות במנרה. אנחנו מאוד אוהבים את מנרה, את האנשים שלה. הקהילה שלנו כרגע מפוזרת. מאוד קשה לנו לשמוע מה שקורה במנרה. זה לא רק מנרה, זה... מנרה וזה מרקיע. דפנה, קריית שמונה וסדרות. סדרות גם היו פה, הם כבר עזבו. כשבאים לפה לבקר אותנו, אז באים לפה. בן אדם יכול תמיד, אתה יכול תמיד למצוא את הטוב בכל הכאוס. אתה חייב. כן, הנה שם זה הגנה, ילדים. שליש מתושבי מנרה, 70 משפחות, פונו למלון נוף כנרת מטבריה, כל השאר מפוזרים ברחבי הארץ. ואם אין בית, לפעמים אפילו אשליה של תחושת בית מספקת נחת מסוימת. בחצר, לא רחוק מהחדרים, תושבי מנרה הקימו מה שהם מכנים גינה קהילתית. זה הגינה הקהילתית? כן, זה הגינה הקהילתית העירונית שלנו. זה פשוט וסמלי. אז יש פה חסה ומנגול ו... כן, עננים. בצל ירוק וכרובית. הלב לא צריך יותר מזה. הדברים הקטנים האלה ש... הם גורמים לך לקצת הרגשה של בית. כן. ממש. כך חסר הבית? כל כך חסר הבית. עד שמחפשים אותו בברוקולי וחסה? כן. כן. כשאתה גר בעיר, אתה גר עם המשפחה שנולדת אליה. כשאתה גר בקיבוץ, אתה חי עם המשפחה שבחרת. מאיפה אתם פה? ממלכיה. מלכיה? דפנה. דפנה? קריית שמונה. קריית שמונה? מנרה. מנרה? זה לא זמן לבדיחות, אבל קיבוץ גליות זה מילה מאוד מתאימה כאן. נכון. כן, כן. אנחנו כולנו גליל עליון. קובץ, אנחנו קובץ, כבר לא קיבוץ. אנחנו הוקמנו קיבוץ חדש. קיבוץ נוף כנרת בטבריה. איך שורדים את התקופה? קשה. לצעירים עם הילדים קשה מאוד. קשה מאוד. למבוגרים נראה לי יותר קל, כי אנחנו בדיור מוגן. אני יכול להבטיח דבר אחד, ש-30 שנה מהיום אני לא בא לבית מלון.
בקיבוץ מנרה יש מלחמה, ממש מלחמה. לא מעט מהמבנים שם נפגעו בדרגות חומרה שונות מהירי של חיזבאללה. קיבוץ מנרה בנוי, בשונה מרוב הקיבוצים, בנוי על קומות, בנייני דירות, שבכל בניין כזה יכולות להיות אפילו 12 דירות. וכשטיל נונטט כזה פוגע באחת הדירות, אז הדירה הזאת היא הולכת, אבל כל השאר הדירות בבניין הן נפגעות פגיעות עדף משמעותיות מאוד, שיכולות להיות מרמה של חלונות שמתנפצים ועד לרמה של מטבחים, דלתות בפנים שנעקרות. נזקי העדף הם משמעותיים. מספר הבתים שנפגעו בקיבוץ מנרה מציב בספק את שאלת החזרה לשם ביום שאחרי. אנחנו נחזור הביתה. קהילת מנרה היא בתנופה. התנופה הזאת נעצרה ב-7 באוקטובר. נחזור הביתה. אבל השאלה, אם נגיד ביטחונית כן מתאפשר לחזור, אתם יכולים מעשית לחזור לשם? לא. נצטרך לא מעט עבודות שיקום. גם אחרי שהמלחמה תיגמר והביטחון יחזור. כמה זמן מעריכים? תראה, אני לא מהנדס בניין, אבל חודשים. יאללה. גם נאור, נשוי, אבא לשלושה, המבוגרת שבהם מתגייסת השבוע, חי במלון נוף כנרת מאז 8 באוקטובר. היינו רוצים שיהיה לנו איזה פתרון כמו שיש בדרום, כמו מנהלת קומה, שיהיה לנו איזה מנהלת צפון, יש איזה מנהלת, אבל לא יודע, זה לא זז, ויתחילו לבנות פתרון למנרה, כי להערכתי... אני מנסה, אתה יודע. אני חושב, אנחנו חושבים על כמו שעשו, כמו שבונים עכשיו בדרום, לקיבוצים שנפגעו... הסוג אתרי קרוונים? אתרי קרוונים, יארגנו אתר קרוונים, ונוכל לעבור אליו, ואז לשמור על הקהילה עד שנגמור לשפץ את הקיבוץ. תשמע, זה ייקח להערכתי שנה, אני מניח. איך זה ייגמר עם חיזבאללה? איך זה ייגמר עם חיזבאללה? השד יודע. מה שהיה הוא שיהיה, לא יהיה שום דבר. מה, הוא יישאר? אחרי, יהיה משהו, יהיה איזושהי מעשה, לאחר תקופה, מה שהיה, הוא שיהיה, לא יהיה שום שינוי. בפרלמנט של מלון נוף כנרת, הדעות חלוקות בעניין היום שאחרי. אנחנו לא רוצים להיות הדרום הבא. יעשו את זה או בצורה מדינית או בכוח. איך מדינית עם חיזבאללה? לא, לא, מה זה איך מדינית? צרפת, ארצות הברית. חיזבאללה, מה אתה סומך עליהם? מי זה? זה לא מדינה. אבל יחיקו אותם. יחזרו אחרי שבוע. תראה, תרחיש. מי שחוזר, בום. מי שעל הגדר, בום. מה, שמו אוהל אחד, לא רוצה להעיף אותו. עכשיו כל מי שהתקרב, היה. אני יש לי שלושה ילדים. מאוד מפחדים, אני אגיד לך את האמת. אני לא יודע, אני די שוקל מה קורה איתי. שינוי כיוון או משהו כזה. באיזה תנאי אתם חוזרים למנרה? אני אחזור למנרה, כי מנרה זה הבית שלי. אני לא אוכל לראות את עצמי חיה במקום אחר. אבל פחד זה תחושה שאין לך כל כך שליטה עליך. משתלט עליך, וכשיש לך אחריות של נשמות קטנות לדאוג לביטחון שלהם, אני לא יודעת להבטיח. אבל אני לא רואה את עצמי חיה באף מקום אחר. אני לא רואה את הילדים שלי מתחנכים באף מקום אחר. זה היה החלום. זה אומר גם אם חיזבאללה לא יפורק, יחוסל, גם אם לא ילך מעבר לליטני, יש מצב את חוזרת.